הירש כולם, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם מתכון קליל ומהמם לימי הולדת ולאירוח. הסרטון הזה נעשה בשיתוף פעולה עם מיימונס. היום אני הולכת להכין שיפודי פנקק שוקו יפני היסטריים, וכל זה עם קצפת וסוכריות. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערה נערבב 3 חלמונים ונוסיף בהדרגה 25 גרם חמאה מומסת. נוסיף גם כוס חלב בהדרגה תוך כדי ערבוב. נוסיף פודינג בטעם שוקולד של מיימונס ושלושת רבעי כוס קמח תופח. נערבב לתערובת חלקה וללא גושים. בקערת המיקסר נקציף שני חלבונים עם 4 כפות סוכר עד לקצף יציב. נעביר מחצית מהקצף לבלילת השוקולד ונערבב בתנועות קיפול. נעביר גם את שאר הקצף ונמשיך בקיפול עד לאיחוד. נשמן את המחבת וניצור תלוליות בעזרת בקבוק לחיץ או שקית זילוף. נתגן 2 דקות ונהפוך את הפנקקים. לאחר 2 דקות נוספות נוציא את הפנקייקס. בקערת המיקסר נקציף 500 מיל שמנת מתוקה עם חבילת פודינג בטעם וניל צרפתי של מיימונס. נקציף את התערובת על מהירות גבוהה עד לקבלת קצפת יציבה. נתחיל בהרכבה. נניח פנקק ובעזרת שקית זילוף עם צנטר משונן נזלף גבעה. נפזר סוכריות ונשים מעל פנקק נוסף. ושוב זילוף, סוכריות ופנקק וכך הלאה. נחזיק את המגדל וננעץ שיפוד עד למטה. וטדאם! שיפודי פנקייקס מהממים וצבעוניים. אימאלה ואבאלה, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה טעם של פנקייק אתם הייתם ממציאים. תודה רבה שצפיתם, ונעבור למבחן הטעימה. טוב, אימאלה.